15 הדקות שתוכנת ההקלטה הקצתה לי נגמרו, אז נריץ את זה שוב. נזכיר, זה המצב שרצינו לראות. פה יש לנו קליטה רעה ופה יש לנו קליטה טובה, אז אני רוצה להשיג קליטה כמה שיותר דומה ל-MRC. נעשה עוד פעם ניתוח, להזכיר את התוצאות. יצא 0 ו7 כפול 10 במינוס 3. טוב, אנחנו כותבים את הקובץ tx, שולחים אותו למשדר עכשיו. רואים את השינוי שנעשה באות, נעשה קליטה, רואים פה את כל האות, שזה מה שאנחנו רוצים, נעצור את המשדר, נעשה קליטה ראשונה, ונעשה שידור שני בדיוק אותו דבר. טוב, הצלחנו להשיג בעצם 0 סוגיות, ממערכת שמה שהיה לנו בעצם זה רק 7 כפול 10 במינוס 3. טוב, נעשה הרצאה אחרונה, להיות בטוחים שבאמת הכל עובד. טוב, כנראה פה יהיה 0 הכל. נבדוק את זה. כן, לא, אפשר לראות שבעצם במערכת 2 על 1, כן, בעצם אפשר לראות פה חפיפה בין נקודות הקונסטלציה פה ופה, כאן וכאן, נכון? ופה קיבלנו קונסטלציה ממש טובה, אז נבדוק את זה עוד פעם, נראה מה יקרה. הפעם לא מחקתי את דאטה tx, כמו שאמרתי, לא הכרחי. אנחנו כותבים בעצם קובץ חדש כל פעם שאנחנו מריצים את הסימולציה במטלב. כן, יש לנו שינוי באות, שזה מה שאנחנו רוצים לקבל, קליטה, רואים את כל האות, עוצרים, קליטים. כל הסיפור הזה עוד פעם. רגע. אפשר לראות פה את כל האות, זה חשוב שכל האות תהיה בתמונה. זאת אומרת שגם מההתחלה וגם הסוף שלו, ה-zero sequence, פה ופה. כן, טוב, 0 מ-10 במינוס 2 ל-0. אני חושב שזה מוכיח את הטענה.